שלום. בפרשת יתרו אנחנו לומדים איך אמור להיראות מנהיג. יתרו מייעץ למשה ואומר לו, תיקח מנהיגים ארבע תכונות. אנשי חיל, אנשים שיודעים לקרוא מפה ולבצע, כך מסביר הספרון. יראה אלוקים, פשוט, אנשי אמת, ושונאי בצע, לא רודפים אחרי מעטפות של שלמונים, שלא יסנוורו את עיניהם. כתוב שמשה מוצא אנשי חיל, שזו התכונה הראשונה הבסיסית. הוא לא מוצא את השילוב הזה של גם אנשי חיל וגם יראי אלוקים, כי בטבע איש חיל הוא שוכח מאיפה הכוח, או מאיפה הוא קיבל חוכמה, מאיפה הוא קיבל עושר, מאיפה הוא קיבל גבורה, מאיפה הוא קיבל את היכולות שלו, הוא משייך את זה לעצמו. והתורה אומרת, וזכרת כי השם אלוקיך הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. תזכור מאיפה יש לך כוח לעשות חיל. ברבות השנים זה מתפתח, דווקא אצל אחת שהיא נושאת שם דומה מאוד ליתרו, רות, היא גם מגיעה מאותו מקום, ועליה נאמר, כי יודע כל שער בתמי כי יש את חיל את, והיא גם יראת אלוקים, ומתחתנת עם בועז שהוא נאמר עליו גיבור חיל ויראה אלוקים, ממש פעם ראשונה שזה מגיע בהיסטוריה של עם ישראל, השילוב המנצח הזה. ולא פלא, נולד להם נכד דוד המלך, שהוא נאמר עליו גיבור חיל, נבון דבר, איש תואר והשם עמו. יש לו את שני התכונות האלה ביחד בתוכו. ככה קמה מלכות בדוד. מעניין שגם מדינת ישראל קמה באותו אופן. מי שהקים אותה בפועל, מי שדאג שהמדינה תקום, זה היו אנשי חיל, לאו דווקא יראי אלוקים, זו לא הייתה תכונה הבולטת שלהם. לא שהם היו חלילה אחרת, אבל הרצל, בן גוריון, ויצמן וכן על זה הדרך, הם לא היו, זה לא הייתה תכונה החזקה שלהם. אבל עם השנים מתפתחת פה מנהיגות של אנשי חיל יראי אלוקים, אנחנו רואים מנהיגים שהם יודעים להקים יישובים, יודעים להקים ישיבות, יודעים להקים, יודעים לעשות, יודעים לבצע בצבא, באזרחות, אנשי אמת, שונאי בצע, וזה ממש משמח את הלב. אין לך קץ מגולה מזה. ואנחנו ממש שמחים, ואנחנו בטוחים שזה המסלול שמביא אותנו למלכות בדוד במהרה בימינו. אמן.